שירה ז"ל הייתה שושן פורח, שושן פורח של צחוק, כישרון ואהבה אינסופית לאדם ולארץ. אך היופי והתום נרצחו על מזבח השנאה. שירה, יקירתנו, יקירת כולנו, נרצחה על זכות הביטוי של כל אישה ואיש להביע את עצמו ואת מיניותו בחופשיות. זכותם של כל איש ואישה להיות מי שהם עצמם, לממש את היפה שבמידות, לאהוב את מי שהלב חפץ בו, אהבה ללא גבולות, אהבה שמותר ואפשר לבטא גם בגלוי. יש להפסיק את ההסתה נגד הקהילה הגאה וכל גיבוי שההסתה זו מקבלת. אני חייב לומר שהדברים שנשמעו מפיהם של רבנים, מנהיגים ואנשי רוח הכאיבו לי מאוד. אני מבקש לשוב ולהזכיר לכולם, לכולנו למעשה, חביב אדם שנברא בצלם, האדם באשר הוא אדם, ללא הבדל דת, גזע או מין. וכולכם יקיריי, חביבים על כולנו עד מאוד. אני בטוח שגם הרבנים עליהם נושאים עיניים, רבים מתלמידיהם, חלקם חברי הקהילה הלהט"בית בעצמם, ימצאו את הדרך להבהיר שאינם סבורים אחרת. מאוד מודה לכבוד הנשיא ולרעייתו שהזמין אותנו לכאן. אני חושב, וזה עיקר המסר שלי, המסר היחידי שלי פה היום, שאמירה ממלכתית כל כך ברורה, חזקה, נחרצת ופומבית, בעד מתינות, סובלנות, קבלת האחר, היא הדבר שמדינת ישראל זקוקה לו היום, אולי יותר מכל דבר אחר. אני בין המארגנים של המצעד בירושלים, ואני שקלתי הרבה אם אני יכול לעמוד מאחורי האמירה הזאת. אני כבן אדם דתי, כבן אדם שעבר הרבה בחיים, והגעתי למסקנה שאין דבר יותר חשוב מהמצעד הזה. המצעד הזה זה מה שיכול לעזור לקהילה להתקדם הלאה ולמגר את השנאה בעם.